טובה שמונה, איזה טוב השם. תודה לך השם. קודם כל תודה לשם. תודה לך אמר העולם, תודה, תודה. עכשיו נסביר לכם למה כשאדם אומר תודה הוא נושע. אמרתי תודה ונושעתי, מה זה פטנט? זה לא פטנט. זה פשוט אמונה. תזכור, כל אחד תזכור. בורא העולם ברא אותך בעולם הזה בשביל האמונה. בשלימות האמונה זה תודה. כשאתה אומר תודה, אתה גם אומר שזה הקדוש ברוך הוא עשה, וגם אתה אומר שזה לטובה. אל תשכח שבורא העולם יצר אותך, עם זה יצרתי לי, תהילתי, ספרו. שזה השם ברוך הוא יצר אותך, שתגיד את התהילות שלו, שאתה עולל אותו. עכשיו בוא נסביר. זה פשוט, אדם נשאל, כל מה שעשה לו, אין לו זיווג. אז מה הוא אומר תודה נהיה בנושע, מה קרה? התפללו עליו כל כך הרבה, והוא התפלל כל כך הרבה, בבחה, כלום לא עזר. הוא אומר תודה, נושע, מה קרה? כשהוא אמר תודה, הוא זכה להשלים את התכלית שלו, שזה האמונה, שבעולם, ככה אתה רוצה? זה הכי טוב בשבילי. אתה רוצה שיתקב לי הזיווג, זה הכי טוב בשבילי. ככה אתה רוצה בעולם, זה הכי טוב בשבילי. ואני אשאל לך, אני לא יודע, תהילתי אספר לו. תודה לך בורא עולם, ודאי כל מה שאתה עושה איתי זה הכל הכי טוב. אתה עושה רק טוב, אתה הרי אוהב אותי יותר מה שאני אוהב את עצמי. אתה אוהב אותי, ורוצה את טובתי, ורק רוצה, בוודאי אם עשית את זה, זה הכי טוב בשבילי. אני מודה לך, ואשאל לך, השתבש ממך, תודה לך השם, שתעכב לי הזיווג עד היום, ושאל השם. פתאום מקבל זיבור על המקום, למה? כי מה יחס לו? אמונה. עכשיו ישלים את האמונה, אין סיבה שלא ייסורים. כל הייסורים באים בגלל אבונות, איזה אבון חוסר אמונה. ברגע שהוא ישלים את האמונה, אין סיבה שיסבול. הוא מילא, הוא ישלים, הוא בנה את הכלי לקבל את השפע. אם אתה לא מגיע לדעת שהרעה זה טובה, אתה לא יכול להגיע, זאת הפירוש של הגמרא הקדושה. צריך לברך על רעה כשמברכים על הטובה בשמחה, שאתה צריך לראות שהרעה זה טובה, ואז אתה יכול לברך בשמחה. למד אותנו שחייב אדם לזכור את ימי הרעה בזמן השלווה. זאת אומרת שאדם שיש לו את האמונה השלמה שהשם עושה איתו את הכי טוב, אז הוא רק הוא שמח, הוא שמח בערכו, הוא אומר תודה. שאומרים השם סלוטי תפתח, ויגידי לידך תזכור, תכתוב לך בסידור שלך, שהשם יצר אותי שנספר את התהילות שלו. אתה מגיע למודים, נותן לך לספר תהילתך, שזה בנת אותנו, שספר, על מה? על חיים המסומים בידיך. מה זה חיים המסומים? מה שבדיוק עובר עליך. מה שעובר עליך זה חיים... אז אתה צריך להגיד תודה. כמה אדם צריך להתפעל שיהיה לו אמונה? תן לי אמונה, אמונה שלמה, שהכל טוב, הכל מצוין. מישהו ככה נשבר לי, תקבלו על זיווג, אני מבין אותו. אבל אי אפשר לעזור לו אם הוא להגיד תודה בכל הלב. אי אפשר לעזור לו. האמונה שהשם עושה איתך הכי טוב, זה האמונה. הכרת הטובה צריכה להיות, ממש להיות, להגיש חובה. מישהו עשה לי טובה, צריך להגיש בעל חוב. אני בעל חוב בשבילו. אני חייב להזיל לו טובה. המידה הטובה שממנה כל הטוב בעולם, זה מידת הכרת הטובה. והמידה הרעה, אין ממנה כל הרע שבעולם, זה כפיות טובה. כפיות טובה. לכן להיות כמו באבות הקדושים, אנחנו לומדים האבות. להיות, להרגיש חובה על כל טובה שאנחנו מקבלים. וכמובן שכשהולכים קבלת צדיקים, לדעת שהצדיקים, אתה עושה להם איזה טובה, תן צדקה עבורם, אתה אומר בשניות למשמתם, אתה לומד, אתה עושה משהו, מביא סעודה, מביא ברכות. צדיקים לא נשארים חייבים. הם מרגישים ישר שהם בעלי חוב, להחזיר טובה לזה שעשה להם טובה. אם תיתן לי או לא תיתן, תמיד אומר תודה. אם תיתן לי או לא תיתן, תמיד אוהב אותך. אם תיתן לי או לא תיתן, תמיד אומר תודה. אם תיתן לי, תיתן לי, תמיד אוהב אותך.